יו יו יו, מה קורה אנשים? כאן ליאור מאקזיאן גיים, ואנחנו בפרק חדש של מיינקראפט סורווייבל עונה 3. מה קורה רחמים? בסדר, נכון. אני, הכל איתי בסדר. כמו שאתם יודעים, פרק קודם אספנו את הווידר סקולס. היום אנחנו נלחם בווידר, אבל לא כרגע. אנחנו נלחם בו אחר כך. לפני זה, אני רוצה לעשות כמה דברים. אני רוצה לבנות חוות פוטייטוז. נמאס לי כל הזמן להרוק את הפרות ולעשות את החווה המאפנה הזאת שיש לנו שם. אז אמרתי שנעשה היום חווה הרבה יותר טובה, שתביא לנו יותר פוטטוז, שלא נצטרך משהו כזה שלא מביא לנו הרבה, ואנחנו כל שנה צריך לאסוף ביד שלנו ולהתאמץ. זו חווה אוטומטית לגמרי. אז היום אנחנו נכין אותה היום בתוך החומה שלנו, כמו שהכנו את הסופר סמלטר בתוך החומה, אנחנו נכין גם את החווה הזאת בתוך החומה. אנחנו נכין אותה בינתיים, נכין אחד, כאילו אחת ממנה. אני רוצה להכין כמה כאלה. אז אנחנו נתחיל להכין אותה פה ליד הכניסה של הסופר סמלטר. אנחנו נכסה את זה כאילו ככה, את כל זה לזה, ואז נתחיל לבנות את החווה. בוא נביא את ה... כאילו הכנתי מראש גם את כל הדברים שאנחנו צריכים להכין בשביל החווה הזאת, כי פעמים קודמות הכנתי אתכם ואז זה ממשך הרבה זמן מהפרק. אז הפעם עשיתי את זה לפני. אנחנו ניקח בלוקים שאני אוכל לבנות איתם. נראה לי שתי סטאקים באמת יספיקו לנו. אז קיצר, אני אתחיל לחסום פה ואני אתחיל לחסום פה את הכיוון הזה, ואז אנחנו נמשיך מפה. נשים כאן גם טורצ'ים, לא שתגרו לנו קריפרים פה או משהו. מקווה שנעבור את הקרב עם הווידר כמו שצריך ולא נמות. אני חושב שאנחנו מספיק חזקים בשביל זה. נשים כאן טורצ'. אוקיי, מפה... או, שכחתי להביא את הדירט. טוב, אני אביא את הדירט. וניקח... ניקח גרס, אין לנו דירט. אוקיי, גרס זה גם יהיה טוב. מצוין. פה אנחנו נתחיל לשים את ה... כאן זה תהיה החווה, תתחיל להיות החווה. יאללה, הכובע הזה מספיק טוב. אנחנו עושים 4, 1, 2, 3, 4. ואז אנחנו עושים עוד פעם 4. ופה נשאיר באמצע חור. עכשיו, מפה חור עושים 1, 2, 3, 4. ועכשיו מה שאנחנו עושים פה, אנחנו צריכים לשים אופר קודם. הבאתי את האופרים? או שכחתי להביא את האופרים גם. או לא בסדר, לא בסדר. אני איך להביא את האופרים. חשבתי שהייתי מוכן. וואי, לא הייתי מוכן. אני אביא את האופרים. לא נראה לי שיש לי, אני צריך להכין. יש לי אבל צ'סט, יש לי צ'סטים בשביל להכין. אז יש לי גם את האיירון עליי. יש שתי אופרים, נראה לי זה יספיק. אגב, אנחנו נשתמש בווילג'רים, שהוא לא הבין. זה הולך להיות חווה אוטומטית לגמרי של פוטטוז. אנחנו משתמשים עם וילג'רים. כן, נעלה פה. אני רוצה לראות בדיוק מתחת. כאילו ממש ב... אפשר לעשות את זה 4 על 4, אבל זה יוצא 3 על 3. כי בתוך החומה שלנו יש 3 על 3. כאילו, אחות החומה שלנו זה 3 כאן. אפשר לעשות את זה 4 לכיוון הזה. אפשר לעשות 4 אפילו לכיוון הזה כאן. אבל... בסדר, אבל זה בתוך החומה. אני לא רוצה להגדיל את זה יותר מדי. אז אנחנו שמים אופר אחד ככה, ופה אנחנו צריכים לסתום. בוא נהרוס את הגג, אנחנו לא צריכים את הגג הזה כרגע. בשביל שאני אוכל לעלות. שמים על אופר מיינקארט, שמים רייל, סליחה. ואז על הרייל שמים אופר מיינקארט. ואז עוד פעם אנחנו עושים את זה. אנחנו צריכים לשים בלוק. פה. לשים עליו מיינקארט. רגע, מתחת למיינקארט פה אנחנו צריכים לשבור את הרייל, כאילו את המסילה. נשים עוד פעם, ככה. עכשיו צריך לשבור את הבלוק, ואז זה נופל על המיינקארט הזה. ומה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו, נשים פה טראפדור. רגע, בוא נשים קודם בלוק, ואז נשים את הטראפדור. בלוק, טראפדור. ועכשיו מאחורה פה אנחנו צריכים לשים את הווילג'ר. אנחנו נביא אותו עוד מעט. כי קודם צריך לבנות את זה, ואז להביא את הווילג'ר, כי אם נביא את הווילג'ר, איפה שאנחנו בונים את זה, זה יהיה מסובך. אוקיי, אז נשים פה בלוק, ואז נשים עוד בלוק, פה בלוק, עוד בלוק, ואז עוד ככה שתי בלוקים, אופס, בלוק אחד. את הבלוק הזה אנחנו לא צריכים שם. פה נשים את הווילג'ר, ואז אחרי זה אנחנו נשים את הווילג'ר, אנחנו צריכים גם לשים כאן שתי מיטות. אז את שתי המיטות האלה אנחנו נשים פה. נשים את הבלוקים, שתי מיטות. מתחת פה, מתחת פה. ועכשיו
אני צריך לשים את הסורס, את המים סורס. אנחנו נשים אותו פה מתחת, נשתמש בבלוקים האלה. בור פה. שמים בלוק, כאילו, של, שנוכל להצמיח עליו. שימו או גרס, או שתשימו דירט פשוט, ואז אחרי זה אנחנו נעשה את זה עם ההור. כאילו עם זה. עם ההור ככה. אבל לפני, לפני שאנחנו עושים את זה, אנחנו צריכים לשים מים. אם לא תשימו מים, זה לא יצמיח את זה טוב, אז חייבים לשים את המים, וצריך לשים גם את זה. זה בשביל שהווילג'ר יהפוך לווילג'ר פארמר. אז מה שאנחנו צריכים לעשות זה פשוט לשים את זה מעל המים. רגע, בוא נשים את זה פשוט מעל המים. מצוין. עכשיו את כל מה שיש פה, אנחנו נהפוך ל... שנוכל לשתול. בסדר, נראה לי סיימנו. רק... עכשיו מה שחסר לנו רק זה להביא את הווילג'רים ולשים פה פוטטוז. אני צריך לעשות ירידה עכשיו למטה עם, עם מסילות. להביא לפה את הווילג'ר. אין לנו כל כך הרבה וילג'רים, אבל אנחנו ניקח שתיים מהם, נראה לי את הפארמר הזה אנחנו ניקח, ואנחנו ניקח עוד וילג'ר שהוא, שאין לו עבודה. אז אני אעשה כאן את הירידה. אוקיי, סיימנו את המסילה הראשונה, את המסילה השנייה אנחנו נעצור אותה פה ונביא אותה לפה, לתוך החור הזה פה, אבל קודם אנחנו צריכים להביא את הווילג'ר שיהיה בפנים פה, כי אז אחרי זה אנחנו נעשה את זה הפוך ואז הוא לא יהפך לפארמר וזה יהיה בעיה. אז בוא נלך לישון לפני זה גם. וגם שכחתי לשים בפנים טורצ'ים, אני צריך לשים בפנים טורצ'ים שם, שלא עושה שם ספאון זומבים ושהפוטטו יוכלו לצמוח, כאילו התפוחי האדמה יוכלו לצמוח. מה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו זה לתפוס וילג'ר אחד, לתפוס את הפארמר הזה שם. בוא, בוא אליי. הוא צריך לדחוף אותו? אוקיי, הצלחנו לדחוף אותו. עכשיו צריך להביא אותו. אולי הייתי מביא אותו עם סירה קודם, ואז הייתי מביא אותו עם המסילה. דימה, בוא נלך לעשות את זה. נביא אותו קודם עם המסירה עד לשם, ואז נביא אותו עם המסילה. כאילו, שנגיע לשם. רגע, אז בוא נלך להביא סירה. אני אתגעגע לסטייקים, אבל... אם החווה הזאת היא לא עובדת עם וויט, כאילו, לא עובדת עם חיטה. אם היא הייתה עובדת עם חיטה, אין לי גם כל כך הרבה פוטטוז, איפה הסירה שלי? לא, גם סידרתי פה את הצ'סטים, לא שמתם לב. כאילו סידרתי, לא כל כך הכי מטורף, אבל סידרתי בסדר, שזה יראה יותר טוב ממה שזה היה. ודימה, יש לי עוד, בואו ניקח וילג'ר חדש לגמרי. טוב, אני לא רואה כאן עוד וילג'ר, פחות שהם מתו לי גם. אני לא מוצא אותם. כאילו, יש לנו רק שתי וילג'רים? לא הגיוני. הנה, יש לי אחד וילג'ר. אין לו עבודה. בוא. או, נייס. יא, בוא איתי. אני אקח אותך לעולם מופלא. אל תדאג, אתה לא תהיה עבד שלי עכשיו. אוי לא, אוי לא, אני שונא שזה קורה. יואו, רגע, בוא נדע, אנחנו צריכים להוריד כאן את האדמה. כי השבילים יותר טיפה יותר נמוכים מכל בלוק, אז... אנחנו נסדר את זה אחרי זה. רגע, את הבלוק הזה אני צריך להוריד. בוא נשים פה טורט שלא ישתגעו לנו שום דבר פתאום. אתה תהיה פארמר טוב, אני אומר לך. אני אביא גם את הפוטטוס על הדרך, רגע, חכו שנייה. תוציא אותי! אוקיי, יש לנו שלושה פוטטוז. תראו, הוא חותר. הוא חותר בשבילי. בואו נסגור אותו, שלא יברח לנו פתאום. נסגור אותו עם... זה. יהיה לו רק כיוון אחד ללכת אליו. שנוציא אותו מהמיינקארט. בואו, אתה לא יכול לעלות נכון. בסדר. בואו נוציא אותו מהמיינקארט. קודם נשים, קודם נשים את המיינקארט. הוא יכול לצאת, לא, הוא לא יכול לצאת כי המיינקארט חוסמת אותו. ישר שהוא ינסה לברוח הוא ייכנס לתוך המיינקארט. אני פחות להרוג אותו בטעות. כנס, כנס לתוך המיינקארט, כנס, כנס, יהיה לך כיף. מבטיח לך. כנס, כנס, למה אתה בורח? כנס. פליז כנס. או, יצבן אותי עכשיו. כנס, כנס, או, נכנס. עלה למעלה, אל תפחד, הכל יהיה טוב. אתה תהנה. גו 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 גו. זה לא מספיק חזק? לא, לא, נופל חוזר! אוי, אני צריך לשים כאן עוד רייל פאו, פאוור רייל. אין עליי, יש עליי עוד טיפה. איפה הוא עצר בערך? פה? פה? כן. יש כאן עוד רדסטון רייל, נחבר אותו. אפשר עוד אחד? אפשר עוד אחד? אין לזה אחלה מהירות, אוקיי. אתה מוכן? גו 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 גו. זה
אתה יכול. הוא נכנס, בוא נראה אם הוא יהפך לפארמר. כן, הנה הוא כבר פארמר. עכשיו אני צריך להוציא אותו מהמיינקארט, בלי להרוג אותו. נשתול לו. אני רוצה לרדת למטה, אבל... טוב, אני אבטר על... אה, הוא כבר שוטל, מה? מה הוא שטל אבל, מה זה? זה וויט, אני לא רוצה וויט, אל תשתול וויט. שתול פוטייטוז. קח אחד, קח את הפוטטו הזה. שתול אותו. אל תשתול פה וויט, אני לא רוצה וויט. אני צריך להרגיל אותו לשתול רק פוטטו. אני ארגיל אותו בימים הקרובים נראה לי. אני כל הזמן אבוא ואקח לו את הוויט שהוא שוטל. תפסיק עם הוויט! טוב, עזבו אותו בינתיים. אנחנו נסגור אותו בינתיים. הוא פנים הכל טוב. עכשיו בוא נעביר את המסילה לכאן. ונביא לו חבר שיוכל לזרוק עליו את כל הפוטטו. החבר שלו ירד לכאן ואנחנו נוציא אותו מהמסילה. בסדר, אז בואו נביא את חבר שלו. אם אנחנו לוקחים את הפארמר מפה, אני לא יודע אם הוא ישתנה אבל... בואו ניקח אותו ונראה. אם אני רואה את זה, מי מהם ישתנה? לא עשיתי את הטריידים בחיים, אני חושב. לא שאני זוכר. צריך לחכות שאחד מהם ישתנה לוילג'ר בלי עבודה. בואו ננסה להרחיק אותו. אולי הם ישתנה בגלל שיש חווה לאדם? אני לא בטוח. בואו ננסה להרחיק אחד מהם ונראה מה הולך איתו. התברח ממני. לא, נכנסתי לפה בטעות. אל תברח. אני לא יכול לרוץ. למה לפה דווקא? אני צריך אותך בחוץ. יודעים מה? אני בוא החוצה, אני אמשוך אותו החוצה בכוח. נעשה ריברס. פתח את הדלת השנייה. הנה שצחתי. בינתיים לא השתנה. תשתנה. אני מקווה שזה יעבוד גם שאם הוא לא ישתנה. אתה פה. אתה חסום, נשים את המיינקארט. הוא נוסע. והוא בפנים, מצוין. אני אוציא אותו מהמיינקארט, אני להרוג אותו בבקשה. מה? איך הוא הגיע לפה? כנס. לא, אל תברח. לא. לא, בבקשה, לא. בוא לפה. רק הטיפול ותמות לי. אוקיי, יש לו... הוא מסתובב כמו בלרינה. מה אני צריך לעשות זה? צריך להוביל אותו איכשהו לשם. צריך שהוא יצא מהסיבוב הזה. לא, הוא יצא מהסיבוב. יואו, אני אשתגע עליו. בוא. מה שהולך לקרות עכשיו? תקיף אותו טוב. ולא יצא לנו ויברח. אין לי כוח לבעיות של הווילג'רים האלה, הם תמיד עושים בעיות. תמיד שאני מתעסק עם וילג'רים, הם עושים בעיות. טוב, נראה לי, הוא לא יכול לצאת מפה. רגע, מפה יוכל. Okay, עכשיו הוא לא יכול לצאת. בבקשה טיפול בדיוק פנימה, בבקשה. אוקיי, כל הכבוד. וילג'ר טוב. אפשר לחסות אותו. את זה אפשר להוריד. לא הבאתי מיטות. בואו ננקה פה קצת. אוקיי, צריך לשים פה שתי מיטות, ונראה לי סיימנו את החווה. צריך לשים גם את הצ'סטים לתחת. בואו נוריד בינתיים את כל זה, נוריד הכל ונסדר את הכל. נביא שתי מיטות, אני חושב שיש לי בצ'סט דווקא. לא, אין לי מיטות נראה לי. לא שראיתי. אולי פספסתי אותם בעין, אז אנחנו צריכים להכין שתי מיטות. יש לנו גם את ה... דרופר פה, אנחנו צריכים לחבר אליו צ'סט. אנחנו נעשה לזה דרך יותר יפה, כי אנחנו נעשה כאן עוד חוות כאלה. נעשה כאן עוד שתיים נראה לי, יש לנו, אנחנו יכולים לעשות בחומה. עוד שתי חוות כאלה. אוי, רגע. מה? איפה הדרופר? הוא פה. אופסי. צריכים לשים תחתיו צ'סט. נשים דאבל צ'סט נראה לי בינתיים. ג'אבל צ'ס, פה אמור להיכנס לנו פוטטוס. יש לנו... אוקיי, זה עובד עם וויט אז. רגע, זה לא אמור לעבוד עם וויט. חכו שנייה. לא, כשאני בדקתי את זה, זה לא עבד עם וויט. אז זה כן עובד עם וויט. אוקיי. הפתעה מעניינת, זה עובד עם וויט. כשאני בדקתי את זה בסינגל שלי, זה לא עבד עם וויט. אין לי בעיה שזה יעבוד עם וויט וגם פוטטוס.
כי אנחנו ניתן לזה לעבוד. בינתיים אנחנו רואים שזה עובד, זה עובד אפילו מצוין. אני לא מניח שזה עובד כל כך מה... אוי, מה זה? עתירה בי. אני לא מניח שזה עובד כל כך מהר, באמת. אולי מכל הזמן הזה שהם היו חוויים משם, בחוץ, או, או שהוא זורק בכלל. או שזה שהבאתי, החווי הזה הוא זורק בכלל על את כל הוויט. שיש לו, בשביל שהוא יוכל לשתול. אני לא יודע למה זה עובד ככה כל כך מטורף. זה הפסיק למלות את זה. אה, לא שמתי שם גם... לא שמתי טורצ'ים, רציתי לשים טורצ'ים. בואו רגע, נשים טורצ'ים. נשים טורצ'ים לפני שלא ישתגרו לנו דברים. ושהוויט יגדל יותר טוב. הנה הוא. כי אתם רואים לא צריך לשתול כל כך, אז נשים לו טורצ'ים. נשים פה עוד טורצ'. אני רוצה לשים כאן הרבה טורצ'ים. רגע, אם אני לוחץ על זה, זה שם פה. כן, זה שם פה טורצ'. אה, לא, זה שם נמוך מדי. אה, מעניין. נחמד על זה ונשים פה טיפה טורצ'ים. כי אני לא רוצה שישתגעו כאן דברים. נשים פה טורצ'. נראה לי מספיק טורצ'ים, את האמת. ונראה לי נשים גם טורצ' אחד פה, בפנים איתו. עם הוויליג'ר שיש לנו פה. נשים איתו טורצ' אחד. סבבה. כן, הנה, גם הוא נהפך לוויליג'ר בלי עבודה. זה מצוין. זה מה שרציתי שיקרה. בואו נסגור פה הכל, אנחנו לא צריכים שזה יהיה פתוח. הכל מצוין, מצידי שיאבדו שם הבלוקים האלה. אין לנו עוד סלאפס כאלה, לא משנה שים את אלה. בינתיים, אני אשנה את זה אחר כך, אתם לא יכולים לראות את זה שאני משנה את זה. נשים פה גם טורצ'ים, לא לשכוח. כמו שצריך, נעשה כאן הכל. ויש לנו כאן קייב, בלי שלא ידעתי עליה. אה, הוא הרג אותו! בוא נעשה לעשות את זה עוד פעם אולי. תראה בי. דווקא כשמנסים לעשות את זה, זה לא פה, זה קשה. אבל כשלא מנסים וזה קורה סתם... רגע, איזה דיסק קיבלנו? איזה דיסק? C418? wait. קוראים לדיסק. בוא נראה פה הכל. פה סיימנו את הכל. נחזיר את כל הדברים לזה, נסדר פה הכל בחוץ. הכל כבר מסודר את האמת. את הכניסה פה גם לא עשיתי חבר'ה, אני צריך לעשות אותה. כמו בצד השני. מה שאנחנו נלך לעשות עכשיו, סיימנו עם החווה הזאת, אנחנו נבדוק אותה אחרי שנהרוג את הווידר. לא שכחתי, אל תדאגו. אני לא יודע איפה נעשה את הקרב בדיוק, אבל אני כן רוצה להרוג את הווידר הפרק הזה. אני אשים את כל הדברים בצ'סטים, ואני אתכונן לקרב. לא שכחתי לשים את המיטות. לא, בכלל לא שכחתי. אני פה, אני אסביר לכם אחרי שאני ארוג את הסליים הזה. סליים, אני לא רוצה לבזבז אותו. יש לי כאן סליים צ'אנק נראה לי. נהיה גם לילה, אני רציתי להילחם בווידר עכשיו, אבל פתאום נהיה לילה. ואין לי מיטה, אז אמרתי שאולי אני ארוג כאן קצת צבסים ואני אכין לי מיטה. ואז פתאום קלטתי שאני ארוג כאן מלא סליימס. יש כאן אחד וגם יש שם אחד. ראיתי אותו קופץ שם, מקפץ. לפני שאני ארוג את הווידר, רגע. אני צריך להרוג כמה כבשים של להביא מיטה. אין לי כוח לחזור עד הבית. הבית שלי בכיוון הזה, בערך 200 בלוקים מפה. אני ארוג כאן את הכבשה הזאת, יש לי 202 וול עם הכבשה הזאת. אני צריך עוד כבשה אחת בשביל שיהיה לי 3 וול. או עוד שתי סטרינג, אחד מהשתיים. הנה, אתם רואים, יש כאן עוד סליים גדול. אני ארוג גם אותו על הדרך. הכנתי גם... אוי לא, קריפר. הכנתי אנדר צ'סט, שאני אשים בה את כל הדברים שלי, לפני שאנחנו נתחיל את הקרב. אני אגיד לכם למה אני רוצה להילחם בווידר פה. כי פה יש כאן את הבית של הוויץ', ובאמת אני רוצה לעשות בעתיד פה חוות וויץ'. אנחנו נוכל להכין איתה עכשיו. חווה ש... כאילו XP פארם, או XP פארם, או שזה יהיה דרופ פארם. אז אני רוצה גם ככה להרוס פה את כל... בשביל לעשות את זה אנחנו צריכים פשוט להרוס כאילו את כל האיים שמסביב לוויץ', לבית של הוויץ', ואז הם יעשו שם יותר ספאון. אז באמת אני רוצה לעשות את זה. אז אמרתי שאני אלחם בו פה. בוא נלך, אבל כמה שיותר קרוב לבית של הוויץ', רגע, איפה הוא? הנה, הבית של הוויץ' שם. אז נראה לי נזמן אותו פה בערך, או יותר קרוב, טיפה, כאילו כאן, באי הזה. כן, נראה לי באי הזה, אנחנו נזמן אותו. אבל לפני שנעשה את זה, אני רוצה לשים את כל הדברים שלי באנדר צ'סט. אנדר צ'סט. לשים את כל הדברים שלי, חוץ מזה. זה אני לא צריך, אני צריך להשאיר את האוכל עליי. את המיטה נשים פה, את הטורצ'ים נשאיר בפנים, את כל הגרזן וזה, רק צריך חרב ו... גם את זה נראה לי נשים בפנים. ארמור עליי! אני מקווה שאני צריך להרוג אותו מהר ולא יהרוג אותי. אם הוא יהרוג אותי זה יהיה בסה. זה הארמור שלי. הוא לא הכי חזק בעולם,
אבל אני מאמין שאני אוכל לעשות את זה. בוא נעוק את הוויץ' הזאת, שלא פתאום תצליח לבוא לפה ותפריע לנו. אולי גם אין... אני יודע מה, אוקיי, בסדר, נו, היא מתה. אז אני מוכן. לא נראה גם שהוא יכול להרוס את האנדר צ'סט, האמת. הוא לשים אותו בערך פה. פה, ממש ליד האנדר צ'סט. או, אני לחוץ. אני לחוץ רצח. אם אני עושה את זה, בוא נראה. אוקיי, ככה זה הולך. נראה לי שאני זוכר. אוף. בבקשה, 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 בבקשה. שלוש, ארבע, ו... אוקיי. אוף. נתרחק ממנו טיפה. נתחיל לחצים. אה, בבקשה, בבקשה, אתה הרוג אותי. אני לא רוצה למות. הוא יורה בחיות קודם, לפניי. אני מפספס אותו, אבל... אני לא יכול לברוח. עכשיו, עכשיו הוא הורג אותי. אתה הורג אותי, בבקשה. אני הולך מתחת לעץ והוא לא רואה אותי. אוי, הוא חזק, הוא חזק. הוא גם עולה לו החיים. איי, מלא. עכשיו, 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 תרחם עליי. תרחם עליי. הוא חזק, אני לא חושבת שהוא כזה חזק. גם עולה לו החיים שאני לא יורה בו, אז זה לא טוב שאני לא יורה בו. עכשיו אתה אוקטי. אה, אני מפחד, אני כל כך מפחד, באמת. אני רואה אותו יורה בי ואני כזה... אני לא מגיע אליו, אני צריך שהוא יורד למטה ושאני אוכל לפגוע בו עם החרב. אני מתחבא מתחת לעץ. פגע בעצמו עכשיו. עכשיו תמות, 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 תמות. תמות. אני איך למות, אני איך למות, זה לא טוב. תמות עוד, ממש קרוב למוות שלי. אני חצי לב, אני חצי לב, לא, אני מת! אני לא מאמין! יוב, אני בספאון! בגלל שהרסתי את המיטה שלי! אוי, לא... לא חשבתי שאני אמור, לא חשבתי שהוא ירוג אותי. אני אקח לי שנים להגיע הביתה, לא נראה שאני צריך להגיע הביתה בזמן. כאילו, הדברים שלו עושה זה ספאון, אבל... הדרך שלי זה בדרך שלו. כאילו, הדרך שלי הביתה זה בדרך שהוא נמצא בה. אני צריך להגיע הביתה. ואין לי גם את הארמור ואת הדברים של לחסל אותו. אני לא מאמין שמעתי. נתקעתי בפינה שם וזה היה בעייתי. לא חשבתי שהוא ירוג אותי. לא שמתי לב לה גם לחיים שלי, גם האוכל שלי לא ממש עזר. בסדר, אני אגיע הביתה. אני מקווה שאני אצליח להגיע הביתה. חבר'ה, אני עדיין במסע להגיע לבית שלי, אז... בינתיים אני רוצה לדבר איתכם על, על מה שאני רוצה לעשות נראה לי. אני לא בטוח מה אני אעשה. אני חושב שאני אתקדם, כאילו, נראה לי זה בדרך גם ככה לבית שלי, מפה אני אגיע לזה ראשון, כאילו לביצה אני אגיע ראשון. אז נראה לי אני אגיע ראשון לביצה, ואני כזה אסתכל עליו מרחוק לראות מה הוא עושה. אם הוא רחוק מהדברים שלי, אני נראה לי פשוט ירוץ, ייקח את הדברים שלי מהר, ואז אתחיל להמשיך להרוג אותו. ואם הוא עדיין על הדברים שלי, אני לא יודע, אני פשוט אסתכל שם, אני אחכה שהוא יתרחק. ואז אני יכול לקחת את הדברים שלי. יש מצב גם שהדברים שלי יעשו דיספון, אני לא בטוח, כי אני רחוק מהם, אז יש מצב שהצ'אנק לא נטען. אז אני יכול עדיין להגיע ולראות את הדברים שלי, שהם עדיין לא עשו דיספון. לפי מה שאני יודע, לוקח 5 דקות באייטמים להיעלם, שאתה טועם את הצ'אנק. אבל אני לא בטוח אם זה עובד ככה בסרבר. אני מתיים, יש לי עוד הרבה בלוקים ללכת, יש לי איזה עוד 2,000 בלוקים לכיוון הזה, ו-1,000 בלוקים לכיוון הזה. אני אגיע לשם, אני אראה כבר מה נעשה. אני מזל מאוד שעברתי גם בוויליג' בדרך, לקחתי משם גזר,
לוויליג' היה שם גייזר באיפה ששתול תמיד. קיצר, היה לי, זה מסע ארוך, אני כבר איזה 20 דקות ככה. מנסה להגיע. פה בערך זה כיוון הבית שלי, איזה 100 בלוקים משם. זה הבית שלי, ושם, בכיוון הזה, זה איפה שהווידר. אז עכשיו, מה אתם אומרים? שווה לי פשוט ללכת עכשיו לווידר ולהילחם איתו? או שאני קודם ילך הביתה, יספר את, נגיד, את הדברים שלי, ואז ילך אליו. יש לי ארמור מאיירון שאספתי כי עשיתי קצת מיינינג שם לפני שעשיתי ספאון. עשיתי מיינינג והסקתי לעצמי קצת אוכל בדרך וגם הסקתי לעצמי קשת והכל. ויש לי 8 חצים אבל. זה כל החצים שהחלטתי להשיג. הוא פשוט שם. אני פשוט יכול לרוץ ולהביא את הדברים שלי. או שאני אחכה, קודם אני אחכה. אני אחכה גם שיהיה לילה ואני אוכל לישון במיטה. ואז אני אוכל לרוץ לנסות להילחם איתו. אני לא טוען את הצ'אנקים שם, אז אני מקווה שהצ'אנקים לא יטענו כמו שצריך, ואז הוא עדיין שם, וגם הדברים שלי עדיין לא עשו דיספאון. אנחנו מתפללים לזה, אבל אני לא בטוח שזה יהיה ככה. פה זה הבית שלי, ממש קרוב, אתם תראו אותו עוד דקה. נתקדם טיפה. אמור להיות פה, אמור להיות ממש כאן. הנה החומה, אני כבר רואה את החומה. הדברים שלי, הבית שלי פה. אוי, נפלתי למטה. אין לנו עוד ספר ארמור מדי מאוד, אבל אנחנו יכולים להכין. אני רוצה גם שיהיה לילה שאני אוכל לישון. אז אני אחכה ללילה, אני אשן במיטה פה, ואז נלך להרוג אותו. אני לא יודע אם להכין דברים מדי מאוד. יאללה, אנחנו נכין צ'סט מדי מאוד ומכנסיים מדי מאוד. ונשפר אותם. או שלא נשפר אותם. צריך גם לשפר את הקשת, האמת. הדברים שלי עדיין פה בצ'סט, באנדר צ'סט. אין לי ממש הרבה דיימונד גם, וואי וואי. בוא נלך, נשב באקספי פארם עד שיהיה לילה. לא הייתי כל כך מוכן. יודעים מה? אני אשפר רק את הקשת שלי. אחכה איזה כמה דקות. עד נצא לזה, ונשאר מהר במיטה. אוקיי, חבר'ה, נהיה לילה. נכנס למיטה. בוא נשען. כי עכשיו אנחנו יושבים בבית. אז אם נמות עוד פעם, אז יהיה לנו איך לחזור מהר יותר. אני לא צריך ללכת 2,000 בלוקים, 3,000 בלוקים. רגע, לא רק את הזומבים. אוי, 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 רגע, מה אני עושה? עכשיו שאני עושה דיספון, בבקשה. הם כולם פה עדיין. הגדלתי את זה גם, אם מישהו לא... אם לא ראיתי לכם את זה, הגדלתי את זה. 10 XP, טוב אני צריך לשפר עם 10, את החצי בקשת נראה לי אני אשפר, את כאילו את הקשת וזהו אני חושב ואנחנו נרוץ ננסה להרוג אותו, אני מקווה שהחיים שלו לא עלו מאז פעם קודמת שנלחמנו בו נשפר רק את הקשת ואנחנו נצא לקרב אני מקווה לאינפיניטי או פאוור כאילו אני חייב לאינפיניטי בשביל זה, כי אין לנו הרבה חצים פאוור 3 יש כאן מעניין בואו נראה מה יצא לנו. פאור 3. לא, אני לא יכול ללחוץ על זה. 8 הגענו, סבבה. נשים פה כמה דברים שאנחנו לא צריכים עלינו עכשיו. את המיטה ישנו שם, הכל טוב. אוכל, אנחנו צריכים קצת אוכל את האמת. גזרים, טוב ניקח את הגזרים האלה. סבבה. בואו נראה מה הולך איתו שם. קצת חצי, רגע יש לנו חצים גם פה. חכו שנייה. יש לנו חצים. אנחנו ננסה לראות בו מרחוק נראה לי. כמו שנשים לב לאן הוא הולך, אולי ניקח את הדברים שלנו מהר ואז נהרוג אותו. מקווה שהם עדיין שם, מקווה מאוד. חבר'ה, אני לא רואה אותו. זה מוזר, אבל אני לא רואה אותו. אני אתקדם טיפה. תראו איזה איטי זה, יואו, איזה איטי זה בתוך המים. עם הנעליים שלי, אתה טס. איפה הוא? הנה, זה מופיע לי. אני רואה אותו, עכשיו. אני לא יודע מה לעשות איתו. הוא נראה לי... הנה הדברים שלי פה. כן. מהר מהר מהר. אני מבקש את הדברים שלי. איזה בקשת שלי פה. חרב שלי. מצוין. איך יכולנו להרוג אותו? בוא נהרוג אותו לפני שיעלה לו החיים. איפה הוא הלך? אני לא רואה אותו. הנה הוא שם. מה זה? אני לא מצליח לפגוע בו.
כאילו הכדורים שלי יפים ממנו. שאלה היא, אם הוא יתקוף אותי, שנתקוף אותו. כן. הורקתי עוד פעם, אני לא מאמין. או, לא נכון, זה מעצבן זה. כאילו אני כל כך חלש, אני חושב שהוא לא הרס לי את הדברים, אני יכול להקביע אותם עוד פעם. אבל אני צריך, אבל אני חייב שיקויים או משהו שיוכלו לעזור לי. או תפוח מזה, מזהב או משהו. יש לי תפוח מזהב בצ'סט, אני נראה לי אוכל אותו. ואני אלחם איתו. אני מצליח להוריד אותו, לו כל כך קצת חיים, אבל זה לא עוזר. הוא חזק מדי. אני צריך משהו שיעזור לי. יש לי תפוח אחד מזהב, בוא ניקח אותו. נשתמש בו. אני מקווה שהוא לא, הדברים שלו לא רוסים שם. איפה הדברים שלי? הם שם, לא? והנה הוא שם. אוקיי, אוקיי, לא נתקרב אליו כל כך עכשיו. הדברים שלי אמור להיות פה, אני מקווה שלא נהרסו. אני לא רואה אותם בינתיים. הווידר כל כך לא, נראה לי הוא עשית את הדברים. לא, אין לי כלום. לא, הלכו לי הדברים, אני לא מאמין. רציני? הכל הלך? הוא ברח לי פשוט, הוא פשוט ברח לי. אני לא צריך להרוג אותו, מזפסתי עליו כל כך הרבה דיימונד ודברים. אני אעמוד באקסי פארם שלנו, אני אשפר דברים, אשפר חיה ואשפר קשת. One eternity later. אוקיי חבר'ה, עבר יום, מאז שנלחמנו בווידר, שיפרתי דברים, כל הלילה במציאות כאילו, עבדתי על זה, עשיתי שיקויים, עשיתי הכל, אני מוכן לקרב, אני מקווה שאני צריך לעבור את זה. אספתי דיימון, אתם יודעים מה עשיתי. קשה, אני מקווה שאני אמצא אותו, אני מקווה שהוא לא יתחק יותר מדי. הנה, אוקיי, הוא פה. הנה, אני רואה אותו. החיים שלו עדיין, אני רואה שהם, לא, שהם עלו טיפה, אבל לא עד הסוף. איפה הוא? קשה, הוא חזק רצח. אני לא צריך להרוג אותו. תמות כבר, ימני עוד. אני מתרכז, אני פשוט מתרכז להרוג אותו, אני לא עובד. הצלחתי! סוף סוף! איפה הסטאר? אני מת! לא! פעם שלישית שהוא הרג אותי, אבל הצלחנו להרוג אותו בסוף. וואי וואי, זה היה כל כך קשה. הוא חזק ממש. אי אפשר ללחם בו בלי שיקויים, אי אפשר. גם פעם קודמת הייתי קרוב, אבל לא הצלחתי להרוג אותו, אבל עכשיו הצלחתי. נראה לי פעם שנייה, שלישית שהוא הורג אותנו? כן, זה פעם שלישית שהוא הורג אותנו. לפחות גמרנו איתו שלא יסתובב לנו בעולם. באמת שהיומיים האחרונים האלה היו מותחים ממש, ואני ממש פחדתי שהוא יבוא לוויליג' שלנו והתחיל להרוס לנו אותו. ואם פעם הבאה אנחנו עושים את זה, אנחנו צריכים לעשות את זה יותר חכם. נראה לי פעם הבאה לעשות את זה בתוך מערה. מערה נראה לי זה הרבה יותר טוב, שהוא לא יכול לברוח. כי פה הוא יכול להתטייל ולהיות גבוה ממני וזה. אם נעשה את זה בתוך מערה, אז יהיה לנו יותר קל להרוג אותו. אני אראה לכם מה היה לארמור שלי. הארמור הקודם שלי יותר חזק מהארמור הזה נראה לי. גם יצאתי ממש לקי עם הארמור הזה שעכשיו שיפרנו. רגע, איפה זה היה? אני לא זוכר. אוקיי, הנה כל הדברים שלי. אוה.
וואי וואי, נשאר לנו עוד שיקוי אחד. אנחנו יכולים להכין את הביקון עכשיו. הנה תראו, עסקתי בחסמים עם פרוטקשן. דס טריידר יצא לי עוד פעם, וזה ממש טוב, זה גם עם פייר פרוטקשן והכל. לא יצא לי אמברקין וזה, יצא לי רק שרפנס איי-וי. פה יצא לי פרוטקשן 3 ואנברקין. פה יצא לי פרוטקשן 3. אני זוכר שהיה לנו אקו אינפיניטי פה והרבה דברים טובים על הקודם שלנו. אנחנו נצטרך להשיג אותם על ספרים. אבל יצאתי דווקא לקי עם הארמור הזה, אפילו שזה לא הארמור הכי טוב בעולם, זה עדיין הארמור טוב. בואו נחזור הביתה עם כל הדברים שלנו. אוהו, סוף סוף הבית. אני אראה לכם, זה יום קשה. ימים קשים, יותר נכון. אבל הצלחנו לעבור את זה. תמיד כיף לחזור הביתה. לוויליג' החם והאוהב שלי. אז אוקיי, אז פרק הבא אנחנו נכין נראה לי את הביקון, אבל הפרק הזה נראה לי מספיק לנו להיום, אחרי כל הדבר הזה. אם אהבתם את הסרטון, ממש התאמצתי עליו. בבקשה ממכם תנו לייק. אם אתם אוהבים את הסדרה הזאת, ואתם אוהבים את הסדרות שאנחנו מראים לערוץ, תירשמו לערוץ בבקשה. וזהו חברים, ניפגש פרק הבא. יאללה ביי.